צביעות, אנחנו כולנו צפויים, רבותיי, אתה רואה סרטון בפייסבוק על צב ים שנחנק מסקית של רמי לוי, כולם, יאו, לעולם אתה לא נשתמש בסקיות הלילה, לעולם, לעולם, לא. למחרת אתה בסופר על הגלגלת, סקיות, סקיות! איפה הטבע? כולנו קקות, כולנו כאלה, רבותיי, אתה רואה סרטון בפייסבוק על איזה ברווזון שחוצה כביש סואן, וכולם מסתכלים על הברווזון, יאו, הלוואי שהוא יגיע לצידו, השני שלי. רק כי את הברווזון עם הסמכת, אבל זה... סרטון על ברווזון, כולם בדוקבקים, בזה, הלוואי שהוא יגיע ואתה אוכל את אח שלו בפיתה, אתה אוכל את זה שאתה רואה את זה. כולם, רבותיי, אתה רואה סרטון בפייסבוק, אתה פתאום בוחר, ראיתי סרטון על דובי פנדה בסכנת הכחדה, בכיתי. ואז חשבתי זה, אולי הם צריכים בכלל למות, דובי הפנדה, רבותיי, מבחינה אבולוציונית, צריכים ללכת, זה הגיוני. הם הרבה שנים פה, ואת תסתכל על דוב פנדה, יש לו פרצוף של כפרה, אני שחור לבן כל החיים, שחרר אותי, נחזור צבעוני, 4K, תן לי ללכת. ראית פעם דוב פנדה? הם לא מתרבים! יש לו פרצוף עצוב, יש לו כאלה עיגולי עצב מתחת להם. אשתו לידו, שמים להם ויאגרות, מנפחים אותם כפרה, אין, לא, לא, לא. יושבים אוכלים, ראית פעם דובי פנדה אוכלים עלים של אקליפטוס? צריך לשים למקום עלים של אקליפטוס, גאט של התימנים, של החרמנות, רבותיי. דוב פנדה אוכל שיח גאט, כפרה. הוא בכלוב, הוא בפנדה סטייל. הייתי אחי, נראה לי זה... All the way, הולך עד הסוף. אני רק אומר, רבותיי, כי הגאט הזה, זה עושה... רבותיי, אני זוכר, אמא שלי הייתה שמה לאבא שלי גאט בכל דבר במזון. ברגע שהביא לה שדות, כפרה, סלטים, פשטידות, גאט, הכל. ואני אומר, יש לנו, והיא פעם הלכה לי פתמה כזאת לבית ספר, ככה... אני לא יודע איך... וואו! אני לא מאמין לך שיש לכם פה תרכיז גאט! באת לפעמים, חצי ליטר זקפה, מה קורה לך? אתה שותה לך כמה בוקר גאט? בעצמך אתה תרגיז? מה חובצים את זה? מה עושים עם זה? או שאתה בבית שמת גאט והלכת על זה ככה כמו על הענבים. הורדת גרביים לפחות, אחי? לא התקע לי אחי צמר בגרון. רק אם אני שותה איזה כפר, מה יש לי זקפות של תות הנחמון, אתה לא נורמלי. זה כאילו מחזיק אותך איך, זה כמו אקסטן? אתם יודעים שאגב, גאט באמסטרדם לא חוקי. גאט באמסטרדם לא חוקי! כולם כפר מזרקים לראש. העלים של התימנים, לאן הצריכו מכיר דאץ', הם מדברים, יש להם שפה, כאילו מנסים להניע משפט. טרחש, טרחש, טרחש. בואנה אחי, טוב, אני אקח שלוק קטן אחי, ואני מחזיר לך את זה. אז רגע, אבל אתה שותה את זה כל ההופעה כפר לידך, אתה תסתיר לאנשים מאחור את ההופעה. יקר, אתה יוצא מפה מההופעה, אנשים עושים לימבו מתחתיך, חכה, תן לי. איך תחזור ככה לצפת, כפר, הכל כביש החוף, אתה אחי צריך לפתוח את הגג, יש לך גג נפתח אחי. קורא לה, כביש החוף, אז יש לך כביש החוף, טיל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 
אם מותר לשלוף את זה, תקשיב, אני אקריא, תקשיב, תקשיב, זה נראה לי חומר חזק אחו שרמוטה, אבל אני רוצה שלו קטן ואני מחזיר את זה ככה וכן, זה סגר, וואי, נכנת, עכשיו הוא נעילן את זה, הבקבוק היה סגור, הבן אדם כאילו, עכשיו כולם עם פרצוף של, מאמי, אולי גם אנחנו נעשה יום בלילה, איזה, אתה יודע שאתם סקרנים, הבנות סקרנים, אתה, נכון? זה גם סקרן, אתה חייך אותי? טוב, שלו קטן, מעניין. טעים, אחי! וואי, אחי, הייתי בטוח שזה אמור להיות מר או משהו כזה, זה אשכרה טעים. הכנה אישית! או, כפרה, שובר שורות! יושב בבית כפרה, אבל תקשיב, אתה סט לאחוז שרמוט, אני קלטתי אותך. טוב, רבותיי, מי שרוצה אחרי זה, יש לנו פה סחר בסמים שהוא מותר. גת, זה בסדר, רבותיי, זה אלים. אתה יודע שהייתי קטן, הייתי אוכל מלא דברים מהגינה. פתאום, כשהייתי קטן, הייתי אוכל חמציצים. מה, לא הייתם אוכלים חמציצים, רבותיי? אוכל, כפרה, הייתי... חוזר מהבית ספר, אין מה לאכול, יוצא לחצר, כפרה. שש טון חמציץ. למידה את החבר, הייתי, מה קרה לך? כלבים משתינים על זה. אני יודע, זה כל הטעם. אם הייתי כותב חמציץ נקי, בא לכלב שלי, תן לי, תן לי פה, שתן אותי לשקר. הייתי אוכל את זה בחובזה, אתה יודע מה זה חובזה? זוכר על לחם ערבי? זה היה ירוק כזה, זה טעים אחי, בתור ילד, אתה אוכל את זה, יש לך גרפצים של טייש. היה לי ריח מהפה, כף רגל של ירקן, רבותיי.
אהבתי את זה, ואהבתי גם את המקלים את השיח הזה שלי. חבר שלך מלא קוצים וחבר שלך בא לך לגב, בוא נראה כמה ילדים יהיו לך שתהיה בעתידו של העתיד. אני בטול, אני בן 12, מה אתה יודע? אני בבלבול מיליאדה, לא יודע מה הלוזית, אני קשור מאחורה עם גפר, מה אתה זוכר את הטלטון הזה, אחי? חשבתי איזה סיומו שאנחנו היינו קטנים בגיל 12, וואלה, היינו תמימים רבותיי, ואני רואה היום את הילדים בגיל 12, יש לי את השכנה שכל יום שומעת, נועה קלה, נועה קלה. מכירה את נועה קלה? מכירה? נועה קלה. ככה שרים את זה? יש לה שיר עם האולטרנס, היא אומרת, רוצה לטעום מפירותיו של עץ הדעת? תאכלי חמצית, איזה? איזה פירותיו של עץ הדעת כפרה? היא בת 12 שעדיין ציצי חלב, מה את מדברת? וואלה, תראו, יש להם זמרות עם מיניות. אני שהייתי קטן, למי הקשבתי? איזה מיניות? הייתי מקשיב לזהב הבן. אין מיניות כפה. השיר הכי שמח, הכי עצוב שיש. שתיים ארבעת, איזה שמונה, מה זה שתיים? אתה יודע, כמה פעמים התקשרתי למספר הזה והיא לא ענתה לי הכלבה הזאת? התקשרתי, אמרתי, זהבה, תעני, בבקשה, תעני, זהבה. לפחות שאתי תענה, אם לא, אז אתי. אתי, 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 אתי. אני רק אומר שלום הילדים, רבותיי, יש להם הכל, יש להם הכל. בשכונה שלי יש ילדים על ההוברבורד, מכירים את המדף הזה שעומדים בעולם? מוזיקה, מחובר ליוטיוב, לאינטרנט, לאינטרנט, כמו שאבא שלי להגיד, זה אינטרנט, מחובר לו. ב-USB, וכשהייתי קטן, לא היה לנו כאלה כלי תחבורה, היינו בונים. כפרה, לא רק שלא מחובר לאינטרנט, אין ברקסי, אין ברקסי. אתה בונה עגלה מקרשים וגלגלים שגנבת מעגלות של תינוקות, ואתה, אין ברקס, אתה יש לך שני חוטים, אתה איך מחזיק את זה? זה ההגה. זה ההגה. אתה עולה לקצה העלייה, אתה אומר חבר שהיה לי, ואתה תשחרר אותי לאט, לא! אין ברקסים, אתה נעצר בבית חולי מאיר במיון, רבותיי. עם החוטים. אני מתחיל להרגיש שמשהו זז לי. מה מוזר, כל הופך.